הלכנו לגן שעשועים אחר, לא, הגן שעשועים הקטן, לא שלנו, לא שעשועים אחר, והלכנו לגן שעשועים נורלי, מקסים. ואז שיחקנו ביחד, יונון ואני שיחקנו ביחד, היינו טובות, שיחקנו ביחד, אבל לא לריב ולא נצחים ולא להרביץ, רק טובים. נכון יונן? ופתאום מישהו הדנד את הסולם והוא נפל, ואח של אמא גופ, איך קוראים לה? רותי? לא. חדווה? רותי, אולי רותי. אולי, לא משנה. בוא נקרא לו רותי. בוא נקרא לו רותי. רותי קרא לאמא שלו, אח שלי נפל, אז מעט הם ערוצו. מסכן, נכון? נכון אבא? נכון, ממש מסכן, כאב לו. נכון. מי הרים אותו? אבא ואמא. של מי? שלו. אבא לא עזר? אבא שלך לא עזר? לא שלי, של אחר. של ילד אחר. כן. גם אני עזרתי, אבל לא, אני הרמתי אותו. כן. מה את חושבת עליו? חמוד. חמוד או חמוד מאוד? חמוד. בוא נלך כבר. יאללה. כואב לי. יאללה, בואי.